אוקיי, והסוג השני של הלוקבוקס, בואו אני אראה לכם אותו רגע. זה כבר לוקבוקס ששייך למתווכים, שהם בעצם נכנסים אליו דרך בלוטוס. אוקיי, זה לא כניסה רגילה, וזה מאפשר להם לנטר מי היה בבית, מתי היה בבית, האם הוא הרס מישהו, הרס בטעות את הבית. בואו תסתכלו מה זה. רואים, זה לוקבוקס גדול. לוחס למטה, זה בעצם בבלוטוס שולח קוד לטלפון שלו. אז רואים את המפתח ואפשר להיכנס לבית.